לכם צהריים טובים, המהדורה הצעירה של החדשות, כאן ברות זום, אנחנו מתחילים. היום שאחרי הסגר, אילו כיתות יחזרו לבתי הספר ואילו כיתות ימשיכו ללמוד בזום. בארצות הברית מאמנים כלבים לזהות נשאי קורונה לפי חוש הריח. החיים האמיתיים של הנינג'ות, שם לחזנו ואחים לוין מטפסים ומדברים. ואיך נוצרת הקשת בענן. אנחנו מתחילים עם בשורה טובה, כי אחר כך נהיה עם חדשות פחות טובות. יותר משלושה מיליון ישראלים התחסנו נגד הקורונה, שזה כשליש מאזרחי המדינה. מתוכם יותר ממיליון וחצי קיבלו גם את המנה השנייה של החיסון. אבל למרות הנתון המעודד הזה, התחלואה עדיין לא יורדת, ולכן הממשלה צפויה להתכנס היום ולאשר את הערכת הסגר בשבוע נוסף. במשרד הבריאות כבר החלו לגבש הצעה לפתיחת מערכת החינוך ביום שאחרי הסגר, אז איך זה ייראה? גני הילדים וכיתות א' עד ד' ייפתחו, תלמידי י' וי' ב' יחזרו גם הם לבתי הספר, אבל בערים כתומות ואדומות, תלמידי התיכון יעברו בדיקת קורונה אחת לשבוע. ומה עם כיתות ה' עד י'? הם שוב יישארו בבית וימשיכו ללמוד בזום. ממש ממש מבאס. עכשיו, גם בעולם הספורט אנחנו מנסים להתמודד עם מגבלות הקורונה. בארצות הברית הציגה בסוף השבוע קבוצת הכדורסל מיאמי היט את הדרך שלה להבטיח את כניסתם של אנשים בריאים בלבד לאולם על ידי כלבים אשר אומנו לזהות נשאי קורונה על פי חוש הריח. הכלב מרחרח את העומדים בתור, ואם הוא מזהה אדם שיש לו קורונה לכאורה, הוא פשוט מתיישב לידו. שיטה זו טרם אושרה על ידי ארגון הבריאות העולמי, כיוון שהיא מבוססת על מחקרים בשלבים ראשוניים בלבד. זה נשמע ממש מעניין, יש לנו למה לצפות. עכשיו לט"ו בשבט, השנה שחגגנו אותה בצל הקורונה, וזה דרש פתרונות יצירתיים, על אחד כזה חשבו במועצה האזורית דרום השרון. שם החליטו לקיים אירוע נטיעות וירטואלי בחווה החקלאית במושב נווה ירק. בני הנוער של היישובים נרתמו למשימה, ויצאו לשטח תחת הנחיות התו הסגול, בעוד שהמבוגרים והקשישים צפו באירוע מקוביות המסך בזום. הנה. כלב טוב, ספייק. היי, אני אוקרי. מה, אני אור? אנחנו גרעינרים כאן, באנו לעשות פה שנת שירות, ואנחנו ממש שמחים על זה שגם השנה, למרות הסגר, אנחנו יכולים לבוא ולשתול, ובעצם לקיים את מצוות השתילה של ט"ו בשבט. כן, ויש לנו גם את הזכות קצת לתת מהשגרה הזאת של הסגר והקורונה, וקצת לראות עולם, לראות אנשים. כיף חיים. אנחנו שותלים את העץ הזה לכבוד שר המדע יזהר שי, שמגיע גם למועצה בזום היום. וזהו, קוראים לכם לצאת לשתול. כבר מוזמנים לבוא לחווה של יוסי, חבר'ה. הזדמנות חקלאית. לתקוח, לתקוח, לתקוח. חוות, חוות. מעולה. איך ההרגשה? מעולה. כן? ממש כיף. כן. אז הנוער המקסים שלנו, של דרום השרון, נוער מדהים, נוער מרגש, שהתנדב כאן היום להגיע לנטיעות עצים, למרות הסגר. 500 עצים אנחנו היום ניטה בחורשה המקסימה הזאת של המועצה. דרום השרון, אתם יכולים לראות, מקום של טבע, מקום של אדמה, מקום אחד היפים בארץ. חג שמח לכולם. כיף כל השנה. היום ישודר החלק השני בגמר של נינג'ה ישראל. עידו סולומון שלנו פגש את המתחרים מחוץ למתחם שבנמל חיפה, הוא ראיין אותם באתגר האמיתי בטבע, ושמע מהם למה טיפוס הוא ממש לא תחביב אלא אורח חיים. מה שאנחנו עושים זה שאנחנו רואים מערה כזאת, אוקיי, שיש לה פוטנציאל מדהים לטפס עליה. ואז אנחנו באים ומנסים באמת למצוא את המסלול הכי קשה שנצליח לעשות, להגיע ללמעלה. המטרה זה לטפס מהרצפה עד לתחנה, לסוף של המסלול, בלי ליפול בכלל. אז קל, תפוצץ! עלה, עלה, עלה! אנחנו רגילים לראות אותם מתחרים אחד נגד השני ונגד השעון על מסלול מכשולים מהונדס. אבל כשהם לא מזיעים בפריים טיים, מה שהנינג'ות באמת אוהבים לעשות זה לטפס בטבע. בטבע אפשר לטפס בלי שום אלמנט תחרותי. באמת רגע לקחת לעצמנו, ליהנות מהטבע, ליהנות מהמסלול, וליהנות ממה שאנחנו הכי אוהבים לעשות. הנה, שם לה, אל הקיר, הנה הניסיון שלו! בשנים האחרונות הם הפכו לדיירים קבועים כמעט בכל בית, אבל שם לאלכס חזנו ורם לוין השתתפו בכל שלוש העונות של נינג'ה ישראל. וגבע בניסיון ראשון מול הקיר!
גבע, אחיו הצעיר של רם, ניצח את עונת הילדים. אבל עוד לפני שהם היו נינג'ות, הם היו ספורטאים עם קילומטראז' מכובד בתחרויות בארץ ובעולם. מה עובר בראש? תשמע, כרגע קצת קשה לי. אני קצת... קצת בפאניקה. גם האחים רם וגבע לוין הם מטפסים ותיקים. עד כמה שאפשר להגיד את זה על גברים בני 23 ו-17. מי יותר טוב? שני, כמה. הוא יותר צעיר, אבל יש לי יותר ניסיון, וניסיון בטיפוס מנצח. תחשוב שיש לך איזה ספורט שאתה לא מאוד מכיר, אבל אתה די נולד אליו, ויש לך איזה מישהו שאתה מעריץ כזה, שאתה רוצה להיות הוא. במקרה, לי הבן אדם הזה שהרצתי, וזה, זה היה אח שלי שלך. למרות התארים וההישגים של מטפסי ישראל, עד לפני 3 שנים הספורט שלהם נחשב איזוטרי. עד שבאה תוכנית הטלוויזיה, שהקפיצה את הענף והפכה אותם לכוכבים. פוס, יופי! איזה קלאס עושה את זה, ואיזה מושלת עושה את זה. יש את עידן הטיפוס עד הנינג'ה ועידן הטיפוס החל מהנינג'ה. היו כאילו בקירות מה? בערך שליש, חמישית ממה שיש היום. עזוב, אפילו חברתית, זה היה ספורט לא מקובל. זאת אומרת, בבית ספר ילדים היו מעיפים את הכדור ואומרים לי, לך תביא אותו, כי היו צוחקים עליי שאני מטפס. כאילו, מה זה בכלל לטפס? אני התגייסתי לצבא בתור ספורטאי מצטיין, וכשהייתי בטירונות, הייתי עם עוד הרבה ספורטאים מצטיינים, וכולם היו בטוחים שזה קומבינה. ספורטאי מצטיין בטיפוס. מה זה טיפוס? על מה אתה מטפס? אף אחד לא הבין. והיום טיפוס זה כמעט ספורט לאומי, כאילו כל הילדים מטפסים, וזה מרגש לראות, כי אני באמת חושב שזה ספורט מדהים שעושה פלאים. גם הוועד האולימפי הבינו את האטרקטיביות של הספורט הזה, במיוחד בקרב צעירים, והחליטו לשלב אותו כחלק מהמשחקים האולימפיים בטוקיו, שנדחו בינתיים ל-2021. אליפות אירופה הייתה ההזדמנות האחרונה שלהם להילחם על כרטיס הכניסה. הם נסו לשם, וידעו שבמקרה הטוב רק אחד מהם יזכה בהזדמנות לטוס לטוקיו. פרי, התאכזבנו. לא, אני חושב שזה... עדיין חשבנו שאנחנו מסוגלים. ככל שהתחרות התפתחה, הבנו שזה אפשרי. והיינו מאוד מאוד קרובים. ולקראת האולימפיאדה הבאה, אני חושב שכולנו מבינים שזה משימה אפשרית, ואנחנו הולכים להשיג את הכרטיס. בינתיים, יש להם תחרות אחרת על הראש. קבלו את אלכס חזר. למה אתם חוזרים כל עונה מחדש? מה יש לכם? לא מיציתם את החוויה? אחרי העונה הראשונה הייתי בטוח שאני לעולם לא אעשה נינג'ה. כי אני מטפס, ואני מתאמן לזה, ומה אני צריך את זה? ואז מלא אנשים התחילו להגיד שאני לא טוב בנינג'ה, ואני לא אהיה טוב בנינג'ה, ומה הבעיה? היה לי פוקס. ואין דבר שיותר מטריף אותי מזה שאומרים לי שאני לא מסוגל. ובאתי לעונה הזאת ממש בשביל להוכיח שהם כולם טועים, ושאם אני אתאמן מספיק ואני אעבוד קשה מספיק, אז אני אהיה וואחד נינג'ה. ממש מותח לראות מה יקרה היום, ועכשיו לארגנטינה וליוזמה חסרת תקדים להשיב לטבע את היגוארים. 70 שנה אחרי שאוכלוסיית היגוארים במדינה כמעט נכחדה, הגיע השבוע לסיום מאמץ משולב של חוקרים, וטרינרים ומתנדבים להשיב לטבע את היונק הנחשב לשלישי בגודלו במשפחת החתולים. הראשונים לחזור הם מיירואה, נקבת יגואר ושני גוריה. השלושה שוחררו לשמורת הטבע איברה, וכבר החלו בהדרגה להתרגל לסביבתם החדשה. במסגרת הפרויקט מוחזרים לטבע יגוארים נוספים שחיו עד כה בגני חיות. המטרה היא לאפשר להם לשוב לסביבתם הטבעית, שנפגעה מאוד בעשורים האחרונים, בגלל כריתת עצים, עבודות קריאה, ציד ופעולות נוספות מצד בני האדם. בנוסף, יוכלו לשוב ולמלא את תפקידם בשמירה על יציבות המערכת האקולוגית באזור מחייתם. עכשיו מארגנטינה למדבר יהודה, באזור שהיה עד לאחרונה קשה להגעת מטיילים, נסללים בימים אלה 30 קילומטרים של שבילי אופניים. תמיר סטיימן, כתבנו בדרום, יצא לרכיבה בנוף הבתולי הזה. טוב, תמיר, בואו נלך לרכוב את הקטע החדש בשביל ישראל לאופניים. יאללה. עד לאחרונה זה היה נתיב גמלים, שטח מדברי צחיח ובתולי בלב שמורת טבע מיוחדת. מטיילים לא יכלו להגיע, בטח שלא לרכוב כאן ככה על אופניים. בכל זאת, זה הבית של חיות בר נדירות. נשארים בארוחת בוקר חגיגית, בז צוקים שהתמקם במצוק שבסמוך. צבוע שעוצר למנוחה, משקיף רגע על הנוף. איזה יופי. הצטרפנו לחבורה טובה של רוכבים לחנוך את השביל החדש. 10 קילומטרים מהר קנאים ועד מצדה,
שנסללו באמצעות טרסות וחומרים מקומיים באופן שמשמר את הסביבה. בשל הגובה ודווי השטח הבלתי אפשרי, נעזרו כאן בחמורים האלה, הנה, שסחבו את הציוד הכבד, מגובה של 600 מטר מעל פני הים, ועד למינוס 400 באזור ים המלח. רעיון הוא פה לפתח באמת את הנגב, כמו אתרי הסקי באירופה, שמגלגלים עשרות מיליארדי יורו בשנה, ולהביא לפה גם את הישראלים וגם את האירופאים מחול, להליכה, לרכיבה, לפסטיבלי יוגה. זה חלק מתוכנית רחבה יותר של משרד התיירות, בשיתוף פעולה עם רשות הטבע והגנים והחברה הממשלתית לתיירות. יותר מ-30 קילומטרים של שבילי אופניים ייעודיים שהכשירו כאן באזור המרהיב הזה. מה שמיוחד פה זה באמת השילוב של השביל בסביבה, גם מבחינת הטבע וגם מבחינת הנתיבים הקדומים שיש פה, מאלעזר בן יאיר שהיה פה לפני 2000 שנה במצדה, והקנאים, כמו נחל קנאים שאנחנו נמצאים בו, שהלכו פה בשטח וכבר יצרו שבילים, ואנחנו בעצם ממשיכים את הדרך שלהם, אנחנו משלבים את השפה של השביל עם הסביבה, עם שבילי הגמלים והעיזים שהולכים פה. המקום הזה זה שמורת טבע, שיש כאן חיים. תוך כדי הטיול אפשר גם לראות חיות בר, אפשר לראות עופות דורסים, וגם יש כאן דורסים שבסכנת החדה חמורה, שמקרנים באזורים האלה, וחשוב לנו מאוד לשמור על המקום כדי גם לא לפגוע בהם. בימי הקורונה האלה, הביקוש לאופניים עלה בצורה חדה. בעצם האופניים מאפשרות יציאה לטבע, יציאה לסוג של חופש. מהערים הצפופות אל הטבע, אתה רוכב על אופניים, הכל נפתח בפניך, אתה לא צריך לרכב עם מסכה, אוויר, חופש, מה עוד צריך בכם? בתקווה שאחרי הסגר רבים יגיעו לכאן למדבר יהודה, יענו מהמסלול האתגרי, אבל גם ישמרו על הטבע המיוחד הזה. לפני שנשמע מה מזג האוויר הצפו לנו בהמשך השבוע, תראו איזה יופי. קשת בענן מושלמת בשדמות דבורה. קשת בענן היא תופעת טבע שנוצרה משבירה של קרני האור והחזרה שלהן על ידי טיפות הגשם. איך תוכלו גם אתם לראות קשת? אם יורד גשם והשמש יוצאת, חפשו את הקשת מול השמש. כלומר, תעמדו עם הגב לשמש. מה שקורה הוא שאור השמש נתקל בטיפות מים רבות ששוברות את קרני האור לצבעי הקשת. וזה ממש ממש יפה. ועכשיו לתחזית מזג האוויר, התחממות שהרגשנו היום תימשך גם בימים הקרובים. ביום שני הטמפרטורות יהיו גבוהות מרגיל לעונה, בצפון הארץ ייתכן אובך, יום שלישי יהיה היום החם של השבוע, ביום חמישי כבר נחזור למזג האוויר חורפי וכנראה גם לגשם. עד כאן המהדורה הצעירה של החדשות, שידור חוזר של התוכנית הערב בשבע ורבע בערוץ זום. אנחנו נחזור ונפגוש אתכם כאן מחר בשתיים ורבע. עד אז ניפרד עם תמונות יפות שמגיעות אלינו מהמדינה השכנה, מצרים. מזרקת הנילוס שווה לפעילות במופע אורות מרהיב, המשלב מוזיקה ומים המגיעים לגובה של 125 מטרים. המשך יום נעים ולהתראות.